שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין גביניות של פעם. המצרכים הם 2.5 כוסות קמח מנופה, 3 כפות גדושות סוכר, רבע כפית מלח, ביצה אחת, 100 גרם חמאה מומסת, כף שמרים, וכוס חלב. המצרכים למילוי: 250 גרם גבינת ריקוטה, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, ביצה אחת, 2 כפות שטוחות קורנפלור, גרדה מלימון אחד, ו3 כפות צימוקים, ביצה להברשה, ואבקת סוכר לציפוי. מצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר, ומיץ מחצי לימון סחוט. אופן ההכנה: אני מתחילה עם המילוי. אני שמה את הגבינה בקערה, מוסיפה את הסוכר, את התמצית וניל, הביצה, הקורנפלור, את הגרדת לימון וצימוקים. אני משאירה מעט צימוקים בצד ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר. הכנת הבצק: אני מוסיפה לקערת הקמח את הסוכר, הביצה, השמרים, את החמאה, ומערבלת מעט. אפשר להכין את הבצק במיקסר. אני מתחילה עם חצי כוס חלב ומערבלת לבצק אחיד. אם הבצק לא יתאחד, אני מוסיפה עוד רבע כוס חלב וממשיכה לערבל עד לבצק אחיד. אני מפזרת מעט קמח על הבצק, מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה לבצק חלק וגמיש. שימו לב, מאוד חשוב לאבד את הבצק. הבצק מעט דביק בהתחלה. ככל שתאבדו יותר את הבצק, הוא יהיה יותר נוח לעבודה. אני משמנת קערה, מניחה את הבצק, משמנת מעט מעל הבצק, מכסה במגבת, מניחה את הקערה במקום חמים לשעתיים.
אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ומרדדת לעלה דק בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת את הקצוות וחותכת לריבועים. אל תחתכו ריבועים גדולים, הבצק תופח באפייה. את שאריות הבצק שהנחתי בצד, אני מרדדת שוב לעלה דק בעובי 0.5 סנטימטר ומכינה עוד גביניות. אפשרות ראשונה, אני שמה כפית מהמילוי במרכז הבצק. מורחת מעט ביצה בקצה אחד של הבצק. את הקצה הנגדי אני שמה על הגבינה, ואת הקצה עם הביצה אני עוטפת לצד המקביל. אני מוסיפה צימוקים לקישוט. שימו לב לא לשים יותר מדי גבינה, שלא תצא מהבצק החוצה. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה משומן מעט. אפשרות שנייה, אני שמה ריבוע בצק בתבנית על נייר אפייה משומן מעט. מניחה כפית מהגבינה במרכז הריבוע, מורחת ביצה בקצה אחד, מהדקת שתי קצוות מקבילים ביחד ודוחפת מעט פנימה במרכז ומקשטת בצימוקים. אני מורחת ביצה. אני שמה תבנית בתחתית התנור וממלאה במים רותחים. שימו לב, התנור מחובה, לא דולק. אני שמה את התבניות בתנור וסוגרת את דלת התנור ל10 דקות. לאחר 10 דקות אני מוציאה את התבנית עם המים מהתנור, מוציאה את התבניות ומחממת את התנור לחום הרצוי. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. וכשהתנור מגיע לחום הרצוי, אני מכניסה את התבניות בחזרה לתנור ועופה כ30 דקות עד לצבע זהוב יפה. הכנת הסירופ. אני שמה סיר קטן על הגז על אש בינונית נמוכה. מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון. מערבבת מעט ומבשלת בערך כ10 דקות עד שהסירופ נהיה סמיך. אני מורחת סירופ. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.